שלום, קוראים לי ללי, אני נשואה פלוס 3 בנים, עובדת בבית חולים רמב״ם מעל 30 שנה, במערך המילדותי, בחדר לידה מעל 22 שנה. מאוד אוהבת את מה שאני עושה. ההרגשה שלי כשאני מגיעה לחדר לידה, למשמרת, זה לפגוש ביולדות חדשות, זה זוגות חדשים, אם זה בחוויה הראשונית שלהם, אם זה בלידה חוזרת. סיפור שהיה לפני שבוע לזוג בלידתם השנייה שהגיעו לחדר לידה ואני קיבלתי אותם בקבלה ועבדתי משמרת לילה. הלכתי הביתה, נחתי קצת, חזרתי למשמרת ערב והיא הייתה בחדר לידה. איזה כיף זה היה להיכנס לחדר לידה ולהתחיל את המשמרת ולקבל את הלידה ולסגור את המעגל יחד עם הזוג הזה בלידה טובה לה, טובה לו ולכולם. עוד דבר חשוב שכדאי לבוא איתו לחדר לידה זה הרבה אנרגיות טובות. עם אנרגיה טובה, הכל יזרום טוב והכל יעבור בשלום. קוראים לי ללי, ואני אשמח לפגוש אותך פה אצלנו בחדר לידה ברמב״ם. בהצלחה!